נשאר לשמח מטפל לבגנה אבל בכל כוונה משגע את פרידה השכנה החמודה זהו מקס מקסימום יש לו סוד קטן מאוהב במקסימה כמובן אבל במקום להגיד לה הוא תמיד מתבייש מחול שטות קטנה מאוד מתרגש יחד לגלות לזאת אותיות חוויות כמו מצחיקות כי זהו מקס מקסימום ברוכים הבאים לעולמו הקסום האות בית בלון בלון בבקשה. אין ברירה? בבקשה. בוא נראה. בלון. ביי. ביי. ברבור. ברבור במיוחד בשביל ברכה. באמת? פטטה. בלי בלגן, בבקשה. בסדר, בסדר. בלונים! בלון!
ביקשתי, בלי בלגן, בבקשה. בסדר, בסדר. בין בן בן, בין בן דדוי לגלה, בין בן בן. הבייגלה במקום. במה אתה מעוניין? ביצים, ביצים בבקשה. ביצים. ביצים. בטטות. מקסימה? מקסימה? מקסימה! מקסימה! מקסימה? בטטות? בטטות? מקס. ביצים בבקשה. ביצים. בלון. בלון. בזהירות עם הביצים. ברווז בבוני בואשי, בורקס במייתי שכמוך. ביצים? על הברכה לברכה? בלון? אלה המילים שמקס פגש היום. ביצים. ברכה. ברבור. בטטות. בול. אתם יודעים מה משותף לכל המילים? נכון, הן כולן מתחילות באות ב'